אם הוא אדם שחושב, ואם הוא נשאר יהודי. היום זאת שאלה. אם הוא אדם שחושב ונשאר יהודי, ישנם שלבים מסוימים עד שהוא מגיע לדרגה נכונה, לחשיבה נכונה ביהדות. המושג הזה של יהודים חילונים, יהודים מסורתיים, יהודים דתיים, יהודים חרדים, יהודים קיצוניים, אלה מושגים שהרסו את העם היהודי. אני אגדיר לכם בעזרת השם במהלך ההרצאה, יש יהודי ויש לא יהודי, ואני אשתדל להגדיר לכם בדיוק מה זה יהודי על פי היהדות. בכל אופן, באחד השלבים שלי בחיים בחיפוש האמת, אחרי שהגעתי למסקנה ברורה, ממש ברורה, שיש אלוקים, אחרי ששוכנעתי בצורה ודאית שבלתי ניתנת לערעור שהתורה מן השמיים. אני זוכר שפעם אחת עמדתי באיזה בית כנסת בפני ציבור גדול ואמרתי להם שאני לא מאמין באלוקים. אמרתי, אני רואה את אלוקים, אני יודע שאלוקים קיים. לדעתי, תארו לכם שני ילדים ישבו בחדר, הילדים, והתווכחו אם אבא שלהם קיים או לא. אבא שלהם ידפוק עם מטומטמים, אתם אוכלים, שותים, אני לוקח אתכם, מרים אתכם, ואתם מתווכחים אני קיים או לא, אתם תראו תקף, תרגישו אותי תקף. אותו דבר, לדעתי, זה דרגה נמוכה להאמין באלוקים. צריך לדעת שיש אלוקים. אתן לכם דוגמה מה אני מתכוון. אני הייתי בניו יורק הרבה פעמים, לצערי. אם אני אגיד לכם שאני מאמין שניו יורק קיימת, זה יהיה משפט נכון? זה לא נכון. אני ראיתי את ניו יורק, טיילתי שם, הייתי שם. אני יודע שניו יורק קיימת, לא אני מאמין שניו יורק קיימת. אני אגיד לכם, בשיקגו לא הייתי עדיין. אבל שמעתי, יש לי תלמידים בשיקגו, טלפנתי לשיקגו, פגשתי על אנשים בשיקגו. אני מאמין ששיקגו קיימת. האמונה שלי באלוקים היא לא כמו שיקגו קיימת. למרות שאני מוכן להתערב על החיים שלי ששיקגו קיימת. אבל זה לא האמונה שלי באלוקים. אני יודע שיש אלוקים, ברור. ואני אמרתי פעם בכל ישראל ברדיו, מוצא שבת באיזו תוכנית, שאני מוכן להראות לכל בר דעת, יהודי או לא יהודי, להראות שיש אלוקים והתורה מן השמיים, שיש חיים אחרי המוות, שיש גן עדן ויש גיהינם. בכל אופן, אחד מהדברים שהפריעו לי מאוד בחיפוש האמת היה, בסדר, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד, ברא את העולם, אוהב אותנו, ברא אותנו, הביא אותנו לפה. א', הייתה שאלה שהטרידה אותי. אם הוא כל כך אוהב אותנו, למה אנחנו כל כך סובלים? כל כך. אדם סובל בהתחלה, לפני החתונה, אחרי החתונה, אחרי הילדים, עד שזקן, עד שבסוף מת. לפחות אם בסוף החיים, אחרי כל הסבל, היה מגיע לאיזה מנוחה, חופרים קבר 2 מטר. אתם יודעים למה חופרים קבר עמוק? שלא יברח משם. מכסים אותו בבלוקים, משאירים אותו לבד. זה לא נעים להיות לבד שם. והולכים. למה סובלים כל כך? ועוד קושיה שהייתה לי בדרך בעבודת השם, לעבודת השם. למה כל כך הרבה מצוות, ריבונו של עולם? אם הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו, מצווה אחת מספיק. הדרוזים יש להם מצווה אחת. הערבים 7 מצוות שהקדוש ברוך הוא נתן להם, 7 מצוות בני נוח.
אני אגיד לכם את האמת. אני הייתי השבוע באיזה חוג בית בטירה. ושם קמה מיד בהתחלת הערב איזו אישה אחת אמרה לי, אני מעדיפה להיות ערבייה. מבית דתי. למה? 7 מצוות ננוע, חפיף, קל. ולא חייבים לשמור את זה. 7 מצוות. מבטיחים לכל אחד גן עדן בקלות. למה זה לא שווה הרבה? מה אכפת להם להבטיח? אבל היא שאלה אותי, טוב, למה להיות יהודי ולחייב כל כך הרבה מצוות? טוב, אני מוכן להיות דתי. אני מוכן, גמרנו, הכל אמת. בסדר, אמת, אמת, המטרה אמת. פגעה בי, המטרה פגעה בי, אני אמת. בסדר, אבל למה כל כך הרבה מצוות? תרי"ג מצוות 613. מצוות, קצת פחות, קצת רחמנות. מהבוקר על הסבח. איך ליטול ידיים, איך להתפנות, איך ככה, איך ללכת, איך לעבוד. אפשר להיות משוגע, באמת. איך לאכול, מה לאכול, ולברך על כל דבר. אפשר להשתגע. את לוקחת ענב, רוצה לשים בפה, רגע. מה יש? מה זה? ענב. בלי מצוות, כולנו דתיים. על הכיפק. קורס מזורז. אז השאלה שנשאלת, אחים יקרים, למה צריך מצוות? לשם מה? איי, איי, איי. אני רוצה לומר לכם, לו היינו יודעים את המטרה של המצוות, את התכלית של המצוות, את המהות של המצוות, מה הם המצוות? היינו מוסרים את נפשנו יומם ולילה על קיומם. אני הזכרתי לפני רגע שלפעמים זה מפריע, זה כואב. כל דבר לברך, כל דבר לברך. ואם הבעל חזר בתשובה, היא עוד לא, אז הוא נהיה נודניק. תברכי. בסדר, תלך כבר. אני אברך, ברכתי אתמול. ורק זה חסר, שהיא חזרה בתשובה, הוא לא. היא חזרה בתשובה, הוא חזר בשאלה. תיקו. תברך, עזבי אותי. אז רק דוגמה קטנה למה צריך לברך, רבותיי היקרים. פעם אחת אני ראיתי שאיזו שכנה נתנה טופי לילדה קטנה. טופי, כמה עולה טופי? 0.5 אגורה. טופי. אז האמא של הילדה רצתה להראות כמה שהבת שלה אינטליגנטית ומחונכת ומתורבתת, בלי עין הרע. אומרת לילדה, הילדה לא הבינה לבד שצריכים להגיד תודה. אז היא אמרה לילדה, תגידי תודה! הילדה עושה ככה. היא צודקת, היא רעבה, פתחה, עסוקה לאכול את זה. תגידי תודה! לא רוצה. תגידי תודה! לא רוצה. תביא את זה. נתנה לה בחזרה. מה יש? בלי תודה. בשביל חתיכת טופי להגיד תודה, למה מה עשתה? מה נתנה לה? ואולי יפה התפטר מהטופי האישה היא. איי, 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 האמא מבינה שצריך לחנך את הילדה מילדות להכרת הטוב. אם היום היא לא תגיד תודה על טופי, מחר היא לא תגיד תודה לבעלה על סמלה והתגרשו. מחרתיים היא לא תגיד תודה לקדוש ברוך הוא על החיים. הכרת הטוב מתחיל מגיל 2, 3. היא מבינה, תגידי תודה על טופי, כן. על זה שנתן לך בעל, טופי, נגיד. ועל זה שיש לך חיים ועיניים ואת מסתכלת בעיניים, לא דרך האף. ואת נושמת בסדר, והאוכל עובר בסדר, בלי צינורות, לא צריכים להזמין אינסטלטור אחרי כל ארוחה. והכל בסדר, השתבח שמו לעד. תגידי תודה. למה? עושה ככה לקדוש ברוך הוא. שכחתי. דבר קטן, אם בשביל חתיכת טופי צריך להגיד תודה, על החיים, כמה צריך להגיד תודה, על הילדים, על שנבראת יהודייה, ולא איזה כושית באוגנדה, כסבובו שם, ככה עם הקם. למה לא? מה יש? גם הם בני אדם. היית נולדת שם, באפריקה, בקו המשווה. ברוך השם, בת אברהם יצחק יעקב, תגידי תודה. תגידי תודה לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה זה נפלאות הבריאה? אני מתבונן לפעמים דברים קטנים.
דברים קטנים אני מתבונן. אתם יודעים, אגלה לכם סוד, כשהתינוק נולד, הוא לא נולד 60 קילו. האישה הייתה מתה לפני שמולידה את התינוק. התינוק נולד 2 קילו, 2 קילו 500, 3 קילו. בקיצור, איך התינוק גדל, אחים יקרים? איך התינוק גדל? הרגליים, הראש, הרי הוא נולד ראש קטן. רגליים קטנות, והרגליים גדלות לאט לאט. הראש גדל לאט לאט. איך זה גדל? המדענים אומרים שהתינוק אוכל, יש באוכל ויטמינים. יש ויטמינים שהולכים לרגליים. יש ויטמינים שהולכים לראש. יש לעיניים. ויש ככה בתוך הבטן איזה מין שוטרת תנועה, מכוונת אותם ברמזורים, אומרת לויטמינים של המוח, אל תלכו בטעות הנעליים לרגליים, תלכו לראש, לעיניים. למה אם אני חושב תהיה פעם אחת תאונת דרכים בתוך הבטן של הויטמינים, והוויטמינים של הרגליים ילכו לראש, והוויטמינים של הראש ילכו לרגליים, האדם יתחיל ללכת על הראש ולחשוב עם הרגליים. איזה נפלאות הבריאה, רק תתבוננו קצת, תראו איזה נפלאות יש בבריאה, דברים נוראים. להכיר תודה לקדוש ברוך הוא. ברכה דבר קטן. למה צריך מצוות? בסדר, אנחנו מוכנים להיות דתיים בלי מצוות. פעם אחת בשנה. חשבתי רעיון פשוט. כל חברה טובה, קומפני, חברה טובה בעולם, לא רק בארץ. כל חברה טובה בעולם, כשמייצרת איזה מכשיר, הדבר הראשון, כשאת פותחת את הקופסה של המכשיר, מה את מוצאת? Instruction, חוברת הסברה. איך להפעיל את המכשיר. חברה שמייצרת מכשיר, בפרט אם הוא מורכב ומסובך. חברה שמייצרת מכשיר, בלי חוברת הסברה, זאת לא חברה טובה. זאת חברה גרועה מאוד שצריכים לסגור אותה. מסיבה פשוטה, את יכולה להשתמש במכשיר במתח לא נכון, תחתכי את הידיים, תשרפי את המנוע, הבית ישרף. תכניסי את היד שלך בחור לא נכון, במקום לא נכון, החיה תחתך. כל חברה שמכבדת קצת את עצמה, עם קצת רמה, חייבת לעשות חוברת הסברה איך להפעיל את המכשיר. אתן לכם דוגמה קטנה. אשתי קנתה לפני כמה זמן סיר לחץ בשל תפוחי אדמה. לוגזינה, מאיטליה. לוגסטינה. בקיצור, קנתה איזה סיר לחץ. ואין בזה תורה גדולה, באמת, מה יש בזה? אני פותח את הסיר, מצאתי ספר בתוך הסיר. ספר! איך לבשל תפוחי אדמה צריך ספר. יותר מתרי"ג מצוות היו בו. יותר. בכל השפות. אם בשביל תבשל תפוחי אדמה צריך הוראות הסברה. לזכות לחיי נצח. לא צריך חוברת הסברה. אם ישלחו לכם מכונית הכי יפה, מכשיר הכי יפה, בלי חוברת הסברה, איזה טעם יש למכשיר? תחזיר אותו לחברה בחזרה. אני זוכר, תארו לכם, קדילק זה אוטו טוב. ממש פעם נסעתי בקדילק, לא מרגישה שאת נוסעת, את חושבת שאת מטיילת. בקיצור, אחד קנה קדילק, הסוכן אמר לו זה אוטו טוב, היה מבסוט, קנה קדילק. קיבל אחריות הכל. הוא ראה בתוך הקדילק איך שהוא קיבל את המפתחות, קיבל גם ספר הסברה. לא עם 613 חוקים, 2,000. כל מיני. כמה אוויר, לשים לחץ אוויר בגלגלים, חשמל, חלונות, עניינים, זכוכיות, איזה צבע, איזה... כל דבר, כל פרט, הסברה. זה אמר איזה חברה מזופה. מה אני צריך הסברה? אני נהג 20 שנה, אני תגידו לי מה לעשות, זרק תחות הספר. במכל של השמן שם חלב, במכל של המים שם דלק, במכל של הדלק שם מים. שינה כמה דברים קטנים, התחיל להדליק את האוטו, נצרף יחד איתו, התחיל לקלל את החברה, קדילק מזופתים. בא תבע אותם את החברה, אמרו אתה מטומטם. מי כמו היצרן של חברת קדילק יודע מה טוב בשבילו? הם נתנו לך הוראות כדי שתדע איך להפעיל את זה בנחת, בבריאות, שנים רבות. אני רוצה לשאול אתכם, המדענים כולם, תמימי דעים, מסכימים, שמי שברא את העולם, לא חשוב מי, אותו כוח עליון שברא את העולם, הם כולם אומרים, היה קומפני טוב, הייתה חברה טובה, הוא היה חברה טובה. הוא חברה טובה. מי שברא את העולם. לפני רגע אמרנו שכל חברה אפילו לא חברה טובה. כל חברה
כשהיא מייצרת איזה מכשיר, הם משקיעים הרבה זמן ומחשבה בהוראות. אחרת זה יכול לגרום אסון, זה אסון. זאת לא חברה בכלל שמייצרת מכשיר בלי הוראות הסברה. כל המדענים אומרים שהבורא של העולם הוא חברה טובה. תראו את האדם, את הפרחים, את הציפורים, את הים, את השמש, את הירח. העולם זו חברה נפלאה. מי שברא את העולם הוא חברה טובה. אני שואל אתכם, אם הוא חברה טובה, מהו המכשיר היפה ביותר בעולם? האדם. המדענים אומרים האדם. איפה הוראות ההסברה? איך לתפעל, איך לתחזק, איך להפעיל את המכשיר היפה הזה שנקרא אדם? אם ייתנו לך מחשב, בלי ספר הוראות ההסברה איך להפעיל אותו, לא שווה כלום. תשים אותו, תמכור אותו לאלטזכר. זה לא שווה. האדם הזה, אם מקבלים היום תוצאות לא טובות מבני אדם, בגלל שלא משתמשים בהוראות הסברה של היצרן. מוכרחים להשתמש בהוראות של היצרן, לא של מישהו אחר. מה נעשה היום, לצערי, עם העם היהודי, עם בני אדם? נורא והיום, ממש נורא והיום. אני זוכר, זאת בדיחה, אבל זה אמת. אני זוכר שפעם אחת נסעתי בתל אביב לספארי. עליתי עם הילדים באיזה אוטובוס שנוסע לספארי, נוסעים, הילדים אין להם סבלנות, קופצים כל הזמן. אומרים, איפה גן החיות? נמאס להם לנסוע כבר. שאלתי את הנהג, דחילק, איפה גן החיות? נוסעים. אמר לי, אין לך שום בעיה, איפה שתרד זה גן החיות. נהג של אגד. אני אומר לכם, הוא צודק. אני קורא את העיתונים לפעמים מראים לי התלמידים את העיתונים. רצח, שוד, אונס, גניבה, שוד, זה. יש לי פה קטעי עיתונות, השערות עומדות, דברים נוראים, דברים מזעזעים. נורא והיום לאיזה מצב אדם מגיע, נורא והיום. דברים איומים. מה הסיבה? 1,000,000 ישראלים עזבו את הארץ לניו יורק. מאות בנות עוסקות בשטויות ביפן, בגרמניה. אלפי בנות יהודיות חיות עם ערבים. יש עשרות אלפי ילדים ערבים כבר מהם. דברים מזעזעים קורים במדינה. מה הסיבה? עשו משמר אזרחי, לא עזר. עשו מתנסים, לא עזר. לא עוזר כלום. צריכים להשתמש בהוראות ההסברה של היוצר אותנו, איך להפעיל אותנו. אחרת, בר מנן, בחור בן 20 בקריית שמונה, היה מסוגל לדקור למוות ילדה בת 8 בעיתונים. בחור מבית ספר תיכון בירושלים היה מסוגל לשרוף את החברה שלו ביער ירושלים עד אור הבוקר על אש קטנה. לפני כמה זמן אני הייתי בלוויה כאן בקרבת מקום, בסנהדריה בירושלים, הייתי בלוויה. הילד השביעי בירושלים, תלמיד תיכון, התאבד. הייתי בלוויה. קראתי את המכתבים שהוא השאיר. למה הוא התאבד? בית ספר של מחוננים של האוניברסיטה העברית בירושלים. למה התאבד? יהיה פעם פרופסור, למה הוא צריך להתאבד? הילד כתב, יש לי את המכתבים כאן, הילד כתב, צר לי הורים יקרים לאכזב אתכם, אין שום טעם לחיים. למה? יש לו דירה, קומה לבד, פסנתר, פיאנו, כל התאוות, סרטים, למה להתאבד? מה הטעם לחיים? ואם תאמרו לי בשביל ההשכלה, הוא אומר, מה יצא מכל ההשכלה שלי, אם את כל ההשכלה שלי יאכלו התולעים בקבר? לפני 2-3, אתם בטח ראיתי בעיתון, הייתי באיזה חנות, באיזה משרד, ראיתי שתי כותרת, באותו יום. שופט צבאי ראשי התאבד. היה לפני כמה שבועות. ועל יד זה, פרופסור במכון ויצמן למדע התאבד בעירייה. אחד ליד השני באותו יום, זה היה לפני כמה שבועות. מה קורה? שופט ראשי של צה"ל, מה קרה? מדען ראשי בוויצמן למדע התאבד, מה קרה? מה קורה? רבותיי היקרים, מה קורה אם אנחנו לא משתמשים בהוראות של היצרן? זה מה שקורה. אני לפעמים עובר ליד אולם חתונות בירושלים, ואני רואה את המכוניות של החתן ושל הכלה, שמים להם פרחים שיריחו, ושמים להם בלונים גדולים, ארוכים, מלאים אוויר, ואני צוחק, אני אומר לתלמידים שלי, אתם יודעים למה באופנה עכשיו לשים לחתן לכלה בלונים מלאים אוויר?
לרמוז להם שכל הניסויים שלהם זה בלון מלא אוויר, חור קטן, הכל מתפוצץ, לא נשאר כלום. אחרי זה נוסעים לירח דבש. הדבש נגמר, נשארים עם צלצלת ריקה ומתגרשים. 50% מהמשפחות בארץ מתגרשים. 50%. 90% מהחילונים בוגדים בנשותיהם. מה נשאר? שום דבר. לא משתמשים בהוראות של היצרן, לא שווה כלום. השם ישמור. היום הייתה אצלי אישה אחת, בוכה, רוצה למות. למה לחיות? אין לה טעם לחיות. יש להם מכונית, יש להם וילה, יש להם הכל, ואין להם כלום. אין כלום, אין סיפוק לחיים, אין. מה, בשביל תאוות? לחתולה, עדיף להיות חתולה, יש לה תאוות בלי מע"מ, בלי מס הכנסה, בלי מע"מ, בלי מילואים, בלי צבא. חתולה גם, מתחתנת גם, יש לה ילדים, תשאלו אותה. לא ראיתי אף פעם חתולה הולכת לרופאת נשים, ולא לרופא שיניים, לא לרופא רגליים, ברור על הכיפאק. יש לה כל הטוב, סטייקים, צ'יפס, הכל, כל מה שאת משאירה ובעלך יש לה בלי כסף. עדיף להיות חתולה. אם אין תורה, אין נשמה, אין ערכים. עדיף להיות חתולה, אני אומר לכם. למה צריך מצוות? בלי מצוות, זה התורה שלנו. בלי מצוות. אתן לכם דוגמה קטנה שתבינו מה זה מצוות, וכמה צריך להקפיד על כל המצוות בלי להפסיד אחת. למה צריך? 3 סיבות יסודיות שכל אחת לבד מספקת לשמור תורה ומצוות. אתם יודעים, רבותיי היקרים, האמריקאים עשו היסטוריה לאנושות. היסטוריה, זה היה מרגש. אני התרגשתי. כששלחו בן אדם על הירח. בן אדם טייל על הכוכבים, על הירח, ככה, טייל על הכוכבים. בן אדם נוסע על הירח. עכשיו, כשהם שלחו אותו עם הספוטניק הזה לירח, נתנו לו הוראות, יש הוראות הסברה. 10 הוראות היו לו שם. אתם מתארים לכם שאותו אסטרונאוט יעבור רק על הוראה אחת של קפטאון, של השידור, שיגור, כן שיגור, ויגיד לו, תעזוב את הכפתור הזה. משוגע, מה תעזוב? ניפול. על הוראות של קפטאון הוא לא יעבור. על הוראות של קפ למעלה, של הקדוש ברוך הוא כן עובר. למה? למה שאתה בחללית קצת יותר גדולה, בטיסה קצת יותר גדולה? זה נסיעה של שבוע, שבועיים, זה נסיעה של 70 שנה, אז מה? בשביל זה צריכים לזלזל? יש כאלה יהודים, לצערי הרב, אוי, זה אסון, המושג הזה זה אסון. יהודים טובים, יהודים מאמינים, יהודים שלמים. מדברים כל כך שטויות, בלי להבין אפילו, מסכנים. אני הייתי בחוג בית בנווה שרת בתל אביב. ראיתי איזה זוג אחד. אני לא ידעתי מי האיש מהאישה, לשניהם היה שערות ארוכות. אי אפשר היה להבדיל כמעט. עכשיו זה באופנה, שניהם הלכו שרוואל, שניהם שערות. אומר לי, את כבוד הרב, איתנו אין שום בעיות. אמרתי, למה? אז הוא אומר, אנחנו שנינו דתיים, חרדים, כמעט טורי קרתא. ממש. רק נוסעים בשבת. כן. הוא לא יודע שכתוב מחלל שבת מות יומץ. יהודי מחלל שבת זה יהודי, השם ישמור. אז ישנם יהודים שמשקיטים את המצפון שלהם. אומרים לי, אתה יודע מאיזה בית יהודי אני? אני מבית דתי. הוא נראה כמו בלעם, ככה, עם זנב סוס מאחורה. אומר לי, אני מבית דתי, אני מבית דתי. אמרתי לו, תשמע, את הבית הדתי יכניסו לגן עדן ואותך לגיהינם. למה הבית דתי, לא אתה. אני מסורתי. יש כאלה הגיעו לדרגה יותר גבוהה, הוא נהיה מסורתי. אתם בטח שמעתם את הבדיחה שלי על מסורתי. יש מסור A, יש מסור B ויש מסור T. למה הוא מסורתי? הוא חותך כל יום מצווה עד שבסוף לא נשאר כלום. הוא שומר מסורת, נשאר נסורת, באוויר לא נשאר כלום. הוא מסורתי. מה זה מסורתי? אני אגיד לכם. הוא מקדש על היין, אחר כך על האוטו, מקדש ונוסע. הוא מסורתי. טיפש, אל תהיה מסורתי, זה צחוק כל הקידוש. מה זה מסורתי? אחד שמקדש על היין. אני מדליקה נרות בשבת. הקדוש ברוך הוא מאוד מעריך את זה. בלי זה אי אפשר היה לראות בעולם. מאוד מעריך אותך, את הנרות שלך, מאוד. היא מדליקה נרות, אחר כך מדליקה את הטלוויזיה. מדליקה נרות, יופי. מודים לך מאוד על הנרות האלה. ואחר כך טלוויזיה. אני רוצה לשאול אותך, גברתי היקרה, אם בעלך היה נותן לך נשיקה בצד אחד בעל חיי, פה נשיקה, ובצד השני סתירה, ככה,
הייתי אומר, לך לעזאזל, לא נשיקות ולא סתירות, תלך מפה. רבנות, מחר בבוקר, הערב. אותו דבר, איך אתה יכול לקדש על היין, להדליק נרות ואחר כך לנסוע בשבת? טיפש. אם יש אלוקים, אז הוא אלוקים גם אחרי הקידוש, לא רק לפני הקידוש. לא רק בקידוש הוא אלוקים. מסורתי. אני עושה מה שנוח לי. מה שלא נוח לי אני לא עושה. אמרתי לה שהדת שלנו זה לא כיסא נוח. כיסא נוח מוכרים בשושנה, ראיתי שושנה. מה שנוח היא שומרת, לא נוח היא לא שומרת. כיסא נוח, זה לא נוח לי. תקני כיסא נוח, מה קנית יהדות? היה עדיף שתיוולדי באוגנדה, ככה, חסר שם כמה אוקושים. מה איזה שטויות אלה? זה תורת חיים. אני רוצה לשאול אתכם, כמה חורים, רק את זה אני לא שומרת, זה אני לא מבינה. יש אומרים לי, זה אני לא מבינה, זה אני לא מבין, זה הוא לא מבין, רק זה הוא לא מבין. רק זה הוא לא מבין. רק זה היא לא מבינה. אישה אחת שלא רצתה, אמרה לי, אני דתייה והכל בסדר, רק מדליקה חשמל בשבת. מדליקה חשמל, טלוויזיה, מדליקה. אמרת לה, למה? אומרת, בתורה כתוב, היא נהייתה תלמידה חכמה, אב בית דין העליון. היא אומרת לי, בתורה כתוב, לא תבערו אש. לא כתוב, לא תבערו חשמל, לא תבערו טלוויזיה. אני אגיד לכם את האמת, אני הסכמתי איתה. אמרתי, וואלה, את צודקת. אני גם חושב שחשמל זה לא אש. אבל מה? אני רוצה לעשות ניסיון עם הגוף שלך, אמרתי לה. אני אדליק פלטה חשמלית של שבת, תשבי כמה שעות על זה, נראה, אם תשרפי זה אש, אם לא זה לא אש. אבל לא, עם הגוף שלי. לא עם הגוף שלי, למה לא? אני מסכים איתך, זה לא אש, תשבי. תשבי. לא, למה לא? כן. אתם יודעים באמריקה, איך מוציאים להורג את האלה שנידונים למוות? איך? כיסא חשמלי. אמרתי לה, אני חושב שכיסא חשמל זה לא אש. תשבי על כיסא חשמלי, נדליק את הכפתורים, תשרפי זה אש, אם לא זה לא אש. לא, איזה שטויות. אש באבוע. כנס בתנור, נדליק אותו 80 מעלות, נסגור אותך, נראה אם זה אש או לא. אם תצלה זה אש, אם לא זה לא אש, אני מסכים. איזה שטויות. שטויות. לא אש. אז למה את מזמינה מכבי אש שיש דלקה בתנור? תדליקי, תזמיני מכבי חשמל. הם לא יבואו. יכניסו פסיכיאטר לבית. אני רוצה מכבי חשמל, הלו. יזמינו, ישלחו אמבולנס, ערן, עזרה רפואית נפשית ראשונה. היי, רבותיי היקרים, זה לא צחוק, יהודים רבים, דתיים, מחללים שבת. איי, זה כואב הלב, זה נקרע לגזרים. אני זוכר, פעם אחת החזרתי בתשובה נהג מונית. איך? היינו באותו מלון, במלון גדלי צאנז, בשבת. והוא היה עקשן. כל הזמן אמר, לא מאמין, כן מאמין, פילוסוף. בסוף אני אמרתי לאותו נהג מונית, בטעות, אני לא נוהג לתת למחללי שבת עלייה לתורה. למה ההלכה היא שאסור לצרף אותם למניין. אבל בן ציון תייר מערכים הזמין אותו לעלות לעלייה לתורה. איזה פרשה זה היה? פרשה של 10 הדיברות. ואיזה עלייה נתן לו? מחלל שבת מות יומן. טוב, הוא אומר לו, חבוד, תעלה. טוב, זכור את יום השבת לקדשו, התחיל לקרוא לו, הוא לא שם לב, כל כך התרגש, זה הכופר. אמר, לא מאמין, לא מאמין. אני לא מאמין לו שלא מאמין, שקרן, אבל לא חשוב. הוא צועק, לא מאמין, עלה לתורה, ואני מסתכל ככה עליו, תפס את הספר תורה, באיזה התרגשות, אני התרגשתי מהתרגשות שלו, הכופר. תפס את התורה ואומר, אמת תורתנו הקדושה. גמר וקראו לו מחללי המות יומת, אחרי זה תפס את התורה, צועק, אמת! ברך, בא ישר, אני לא יכולתי להתאפק. באמצע התורה קראתי לו, אמרתי לו, שמוליק בוא הנה, שם. אני שמעתי שאתה אמרת אמת תורתנו הקדושה. הוא אומר, כן, אמת. וצעקת אמת, אומר אמת. אמרתי לו, תסלח לי אדוני, אם יש כוס מיץ לידך, ואתה מאמין באמת שיש בזה רעל, אתה תשתה את זה? אמר לי, לא. אתה אמרת שהתורה אמת, אומר אמת. אתה שמעת מה קראו לך? אומר לא, קראו לך לחלל שבת מות יומת. אומר, אני נשבע לשמור שבת.
ומאז הוא שומר שבת. אנשים לא חושבים מה שהם עושים, לא חושבים. נזכרתי סיפור, הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור. יום אחד אני הלכתי למילואים, רבותיי, בגדוד צנחנים, זה מעשה שהיה. אני באתי שם למילואים, איזה סגן אחד, צעירצ'יק, יכול להיות הבן שלי, ככה צעירצ'יק, הוא ראה אותי עם בגדים של רב, הוא לא ידע שאני הייתי סגן לפני שהוא נולד. טוב, אז הוא התחיל לצחוק עליי, רק בגלל זה שאני יהודי, זה הכל. דתי, מה? לא מכיר אותי, אמרת לא דתי, מה יש לך? אני כמוך. אני דרך אגב לא דתי. אני יהודי, זה הכל. לא צריך להיות דתי בשביל לשמור מצוות, צריך להיות יהודי. בקיצור, אותו סגן התחיל לצחוק עליי. אני ראיתי שהוא צוחק עליי בגלל שאני יהודי. ראיתי שהוא צריך איזה בומבלה ואלקטריק שק, איזה משהו, ככה התעוררות לתת לו זבנג אחד. למה? אני בקורס טייס לימדו אותי שיש 3 סוגים של התעלפויות. יש אחד מתעלף, שופכים לו קוקה קולה קר, מתעורר. גולדסטאר, תן לגבר גולדסטאר, אבל קר. ואם שופכים לו מים קרים, לא מתעורר, מה עושים? מכות, טח, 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 קום. ואם מכות לא עוזר, אמרו לי אלקטריק שק, מכת חשמל. אם זה גם לא עוזר, אמרו לי אין ברירה, תזמין חברה קדישה. רבותיי היקרים, אותו סגן שצחק על זה שאני יהודי, ראיתי שהוא צריך איזה מכת חשמל. אמרתי לו איזה רעיון שעד עכשיו הוא חושב על זה. אמרתי לו, תסלח לי אדוני, בעולם הבא ישימו אותך עם יאסר ערפאת ביחד, עם הפתח ביחד. הוא אומר לי, מה? למה הוא ביחידה ללוחמה בטרור? מה? אמרתי לו, מסכן ערפאת, מה עשה? מה אתה רוצה ממנו? הוא אומר לי, הם רוצחים! אמרתי לו, איפה כתוב לא לרצוח? אולי זה דבר טוב. הוא אומר לי, ב10 הדיברות, כתוב לא תרצח. אמרתי לו, באותם 10 הדיברות, אחים יקרים, איפה שכתוב לא תרצח, כתוב זכור את יום השבת לקדשו, 6 ימים תעבוד ועשית מלאכתך. באותו תורה כתוב מחללי אמות יומת. הקדוש ברוך הוא יתפוס את מר ערפאת, יגיד לו, מר ערפאת, אתה עברת על דיברה מספר 7, לא תרצח, בום. אמרתי לקצין, הוא יתפוס אותך, אתה עברת על דיברה מספר 3, זכור את יום השבת לקדשו. בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל אלוקים, בשביל האמת, מה ההבדל אם את עוברת על דיברה 3 או 4? אין הבדל. רק זה אני לא שומרת, למה אני לא מבינה? אני רוצה לשאול אתכם, ראיתם פעם קופסת שימורים? כן. כמה חורים צריכים להיות בקופסת שימורים שהכל יהיה רקוב בפנים? חור אחד. חור אחד. תאר לך שאתה רוצה חליפה לחתונה שלך, הלכת לבגיר, הזמנת חליפה לוקסוס, פולגת, משהו יפה מאוד, בד אנגלי, משהו לוקסוס. מביאים לך את החליפה, פה בחזית יש חור אחד של סיגריה, עגול, יפה ככה. תוציא את זה מפה, תיקח את זה, מה רגע, חור? אבל יש 1000 מקומות שזה סתום, אז מה יש אם יש חור אחד? חור אחד בחליפה זה לא שווה. כמה ברגים צריכים להיות חסרים במטוס שהוא ייפול? בורג אחד. בורג אחד. אבל יש 1,000,000 ברגים בסדר, תאמינו לי, יש 1,000,000 ברגים במטוס בסדר. בורג אחד לא בסדר, אז מה? אפשר ליפול. אותו דבר עם המצוות. אתה יודע איזה מצווה חשובה, איזה לא? ועוד דבר קטן אני רוצה לומר לכם. איי איי איי. אני הייתי בצבא. האם קצין יכול להגיד לרמטכ"ל, תשמע כבוד הרמטכ"ל, 80% מפקודות המטה הכללי אני שומר, אני מסורתי בצבא. מסורתי של הצבא. חייל מסורתי. מסורתי צבאי. 80% מפקודות המטכ"ל אני שומר. 20% לא שומר. יגיד לו הרמטכ"ל, תנאים תעשה עם אשתך, לך לאוגנדה, אולי בקסבוב ייקחו אותך, פה תעזוב אותי. שיהיה טייס מצוין, לא ייקחו אותו. או אתה מקבל פקודות מטכ"ל או תזוז מפה. למה לרמטכ"ל אתה לא יכול להגיד כך? לקדוש ברוך הוא כן? אלוקים שלי, רציתי שתדע, זה וזה אני שומר את זה, זה לא. תנאים עושים הבעל, לא עם אלוקים. יהדות בלי מצוות, לא נשאר זכר. ישנם קהילות שלמות, ישנם משפחות שלמות שהלכו לאיבוד, מתבוללים. מה שהנאצים לא הצליחו לעשות לנו, אנחנו עושים לעצמנו בהצלחה. העם היהודי מאבד מאות רבות אלפים כל שנה על ידי התבוללות ונישואי תערובת. 100,000 כל שנה.
למה? למה ההורים הפסיקו לשמור מצוות, רק מסורת. יש הרבה, אני שואל אותו, מה עושה אותך יהודי? הוא אומר, הלב, הלב. אמרתי לו, התקפת לב אחד יגמור איתך, לא יישאר כלום. הוא יהודי בלב. אני רוצה לשאול אותך, היית רוצה שיוולד לך ילד רק עם לב? בלי ראש, בלי ידיים, בלי רגליים? לא. עדיף בלעדיו. אתה רוצה ילד, אישה עם לב, עם הכל? הקדוש ברוך הוא גם כן רוצה יהודים עם הכל. למה צריך מצוות? אחד הפגישות המרגשות שלי בחיים, שהחזירו אותי בתשובה, הביאו אותי למה שאני, זה היה פגישה עם פרופסור מגדולי הפילוסופים בעולם, פרופסור הוגו ברגמן. הוא היה 50 שנה פרופסור באוניברסיטה העברית בירושלים, היה גר ברחביה ברחוב רמב"ן. אני זוכר שפעם בצעירותי הייתה לי שאלה נוקבת. אני זוכר כתבתי כל מילה שהוא אמר לי, לא האמנתי לשמוע את מה שהוא אמר לי. פרופסור הוגו ברגמן אמר לי, כשהייתה לי שאלה, איפה היה אלוקים בשואה? אני זוכר, באתי לפרופסור, אני חליתי שבועיים כשנזכרתי מהשואה באירופה. לי לא הסתפק 2 דקות דומייה, תעמדי ככה, 2 רגעים. זה לא הספיק לי. זה לא יעזור לאלו שמתו ולא לאלה שנשארו בחיים למנוע שואה נוספת. 2 דקות דומייה. אני שבועיים דומייה, חשבתי, ראיתי את יד ושם, ראיתי תמונות, דברים מזעזעים, מזעזעים. השם ישמור, דברים נוראים היו בשואה. נוראים. אי אפשר לתאר לאן בני אדם יכולים להגיע להיות חיות מפלצות ברבריות. בני אדם תרבותיים, ההשכלה הכי טובה, המדע הכי טוב, מכונת כניסה הכי טובים, מטוסים הכי טובים, מכוניות הכי טובים. ולהיות חיות ברבריות, תרבות. אין ערכים בלי התורה. אז אני באתי לפרופסור ברגמן, שאלתי אותו, פרופסור, איפה היה אלוקים בשואה? זה הטריד אותי. אני לא מבין, אמרתי לו. פרופסור ברגמן אמר לי באותו רגע שדיברתי איתו אצלו בבית, תאמינו לי רבותיי היקרים, לא אשכח את זה לעולם. יתוש קטן עבר ביני לבינו, לבין הפרופסור, יתוש עבר. אמר לי הפרופסור, אדוני, אתה רואה את היתוש הזה? אמרתי לו, כן, אני רואה את היתוש. אומר, אתה שואל איפה היה אלוקים בשואה. אתה לא מבין, אתה רוצה להבין. אומר, היתוש הזה רוצה להבין מה שאני ואתה מדברים. הוא יכול? אמרתי לו, לא. למה הוא לא יכול? הוא רוצה להבין. בגלל שמדברים עברית. היתוש רוצה להבין אותנו. אמרתי לפרופסור, המרחק בינינו ליתוש גדול. אמר לי, המרחק בינינו לזה שברא אותנו עוד יותר גדול. אם יתוש לא יכול להבין אותך, איך אתה יכול להבין את זה שיצר אותך? יש הרבה שיש להם הרבה שאלות. מה עושים? לוקחים אותם לשם, נותנים להם עוד פרטים, מסבירים להם הכל. אמרתי לפרופסור, אדוני הפרופסור, אתה צודק, אבל לא יתוש, אני רוצה להבין קצת. הוא אומר, אני אסביר לך. אמר לי הפרופסור ברגמן, אתה שואל איפה היה אלוקים בשואה? אמרתי לו, כן. מותר לאלוקים גם לשאול שאלות? אמרתי לו, כן. הוא אומר, אלוקים שואל, איפה היה העם היהודי שבועיים לפני השואה? אמרתי לו, מה אתה מתכוון? הוא אומר לי, אני גדלתי בגרמניה של היטלר. הוא למד יחד עם פרופסור איינשטיין מהאטום. אני אתאר לך את גרמניה אז, לפני השואה. כמו אמריקה היום, הוא אמר לי. מי חיפש את אלוקים? מי חיפש מצוות? מי חיפש תורה? בית יותר טוב, אישה יותר טובה, מכונית יותר טובה, כסף יותר טוב, משרה יותר טובה. מי חיפש אמת? מי חיפש את אלוקים? אנחנו בגדנו באלוקים, הוא הזניח אותנו. נטשנו את הברית. אלוקים קראת איתנו ברית. הפרנו את החוזה, הוא עזב אותנו. אחרי זה אמר לי פרופסור ברגמן דבר שלא יכולתי להאמין, פרופסור מהאוניברסיטה העברית. אמר לי הפרופסור, אתה מאמין בתורה הקדושה? אמרתי לו, כן. לקח את חומש ויקרא מאחוריו, ואני זוכר, לא אשכח את זה לעולם. הוא אומר לי, מה אתה מתפלא על השואה? כל מה שקרה בשואה, בדיוק בפרוטרוט, תיאורים מדויקים, כתוב בתורה לפני 4,000 שנה. הוא התחיל לקרוא לי. הוא לקח את ספר ויקרא, פרשת בחוקותיי, והתחיל לקרוא. אני קראתי את זה עשרות פעם, לא עיכלתי.
שכל מה שקרה בשואה כתוב כאן. הקדוש ברוך הוא אומר, בניי היקרים, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. למה כתוב ועשיתם אותם? בפועל, בחיי יום יום, לא בתיאוריה. אני מאמין. אני מאמין. אל תאמין, אל תעשה טובות. גבר אחד אמר לאשתו שהוא מאמין בה. לא הביא לה אהבה, לא הביא לה אוכל, לא שמאלות, לא בגדים. אמר, לך לעזאזל, אל תאמין לי, תביא לי משהו לאכול. יש הרבה, אני מאמין בלקים. לא שבת, לא דין, לא דיין. אני מאמין בך. הוא מודה לך מאוד. בלעדיך לא היה מסתדר. אני מאמין בך, לא עושה כלום. אל תאמין בי, תעשה משהו. אשתך תאמין בך. תבוא בערב אין אוכל, תבוא בבוקר אין אוכל, תבוא בצהריים אין חולצה. מה יש לך? איפה? אני מאמינה בך. לכי עם האמונה שלך לעזאזל. מה מאמינה בי? תביאי משהו לאכול. אני לא יכול לאכול את האמונה שלך. נכון? אני מאמינה בלב. מסכן הלב. אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי היקרים, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, לא תהיה בצורת, יהיה שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, בלי מחבלים, בלי מחבלות, בלי שטויות. פחד ללכת היום, נורא. לא ביטחון, לא כלכלה, לא כלום. לא חברה, לא ערכים, לא מדינה, שום דבר לא נשאר. אנחנו עוזבים את התורה, היום צריכים לשמור את התורה, אחים יקרים. לא בשביל להיות דתי, שישאר עם יהודי. בלי התורה לא יישאר עם יהודי עוד מעט. אוטובוס נוסע עם מחבלים מתל אביב לאשקלון. מחבלים שרצו לרצוח אנשים, נשים וילדים. הרגו את המחבלים. במקום להעמיד לדין את המחבלים, ראש השב"כ, אשתו של השב"כ, את החיילים. עכשיו כל חייל שיוצא להילחם צריך ללכת עם יועץ משפטי ועורך דין. מי ילחם? אני שמעתי את כל אמריקה. אמרו יהודים מטומטמים, מה קרה לכם? חבר כנסת ערבי בכנסת אמר יהודים אתם מטומטמים, מה קרה לכם? חבר כנסת ערבי, כמל משהו. אומר מה קרה לכם? מה קרה לנו? באמת אני לא יודע מה קרה לנו. לא הולכים על פי התורה. ואחרי זה הקדוש ברוך הוא כותב, ואם לא תשמעו לי ולא תעשו את כל המצוות האלה. למה הוא מדגיש את כל המצוות? יש אנשים עושים חצי, רבע, מה שמתחשק לה עושה, מה שלא מתחשק לה לא עושה. אחת אמרה לי, זה אני לא יכולה לשמור. היא לא יכולה. לכסות את הראש היא לא יכולה. דרך אגב, שלא יעבדו עליכם, לא כל אישה נשואה חייבת בכיסוי ראש. לא כל אישה נשואה חייבת בכיסוי ראש, רק אישה שיש לה ראש. אישה שאין לה ראש פטורה. אישה אחת אמרה לי, זה כבד לי. אמרת לה, תנו לה מטפחת קלה. אני לא יכולה. זה אני לא יכולה. אני אוכיח לך שאת כן יכולה. הוכחה פשוטה. נגיד שיש לך ילדה בת 4. את תגידי לה להרים משאית? לא, למה לא? למה היא לא יכולה? ואם תגידי לה להרים משהו, מה זה סימן? שהיא יכולה. רבותיי, תבינו, אם הקדוש ברוך הוא אומר לכם לעשות משהו, מה זה סימן? שאנחנו יכולים. אחרת הוא לא היה אומר לעשות את זה. זה אני לא יכול! לא יכול. אני בצבא לימדו אותי, כשאני התגייסתי לצבא, פטנט הזה ידעתי, כל דבר שאמרו לי לעשות, לא יכול. לא יכול. מסרב נקודה, לא יכול. מה עשו? אמרו, לא יכול, זה לא רוצה, תשב בכלא. מה זה לא יכול? אם אומרים לך לעשות, סימן שאתה יכול. אין לא יכול. לא יכול זה לא רוצה. אז כותב הקדוש ברוך הוא, ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה. השם ישמור, כל מה שקרה בשואה מתואר כאן. ואכלתם את בשר בניכם ובנותיכם, והיית משוגע ממראה עיניך. בהלה, שחבת כדעת. השאלה נשאלת, אני רוצה לשאול אתכם, רבותיי היקרים. למה הקדוש ברוך הוא כל כך חס ושלום אכזרי? מה? אז לא שמענו את המצוות, אז מה יש? אתן לכם דוגמה. אם באיזה תחנת כוח יש שלט, זהירות, מתח גבוה, ואתה לא תשמע, תשים את היד ותשרף. למה הם כל כך אכזרים? הם לא אכזרים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בחוקיות מסוימת. הוא היצרן. הוא ברא אותנו בצורה כזאת. אם נשמור תורה ומצוות, יהיה טוב לנו. כך הוא ברא את העולם. לא נשמור, נסבול.
כמה שעות, כמה חורבנות נגרמו בשביל אי שמירת תורה ומצוות. השם ישמור, השם ישמור. זה לא המקום לפרט, לא עכשיו הזמן. הייתי מראה לכם מצווה, מצווה. איסור נידה. אני קראתי ספר מאוניברסיטה העברית בירושלים, טהרת משפחה, וגם ספר של גוי אחד לניו יורק. עשו סטטיסטיקה. והתברר שיהודיות ששמרו על טהרת המשפחה, על החוקים האלה, אצלהם סרטן הרחם זה נדיר מאוד. גויים כותבים, לא יהודים. באים אליי אנשים עם כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה כאב, כל כך הרבה סבל, בוכים. ואני רואה אם היו שומרים חוק מסוים, דבר מסוים, זה לא היה קורה כל הסבל הזה. לא היה קורה. אי אפשר להיות מאושר בלי תורה ומצוות. אי אפשר, אי אפשר. אורי זוהר אמר בסמינר וגם בטלוויזיה, אני שמעתי אותו. הוא אמר, אם תהיה לי ברירה לחזור להיות חס ושלום שחקן קולנוע מצליח, או למות, אני מעדיף למות בתאונת דרכים, מאשר לחזור להיות חילוני. אני מבין אותו טוב. מבין אותו טוב, כל כך הרבה כאב. גירושים, גידות, ילדים סובלים, נשים בוכות, אנשים בוכים. בא אליי גבר, אני לא יודע איך לבלוע את הג'וק הזה. לא גמר עם הג'וק, איך לבלוע את החתול הזה. כל מיני צרות, היא מספרת ככה, הוא מספרת. נורא, אי אפשר להיות בן אדם בלי תורה ומצוות. אי אפשר. אי אפשר. נמשיך להידרדר. אי אפשר, השם ישמור. הגויים צוחקים עלינו, הגויים. בכל העולם צוחקים עלינו, איזה מצב הגענו. איך אפשר בלי תורה ומצוות? בפרט שזה אמת, וזה נוח, וזה טוב, וזה אושר. אנחנו צריכים לשמור את זה לא בשביל זה, לא בשביל נוח, לא בשביל אושר. הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב בשבילנו, הוא אמר לשמור, צריכים לשמור. חינוך הילדים. אני לא רוצה לרדת לאיזה מצב הגיע החינוך של הילדים החילונים. איזה מצב, איזה התדרדרות. היום הייתה אימא אצלי, סיפרה לי על ילדה בת 14 איך שהיא מדברת. היא אומרת לאמא, תסתמי את הפה. תסתמי את הפה. מפקח אחד סיפר לי, הוא נכנס לבית ספר, ראה ילד נותן למורה שלו סטירה. פאק! למורה. אבל מה אתה עושה? היא התחילה. היא התחילה. אי אפשר, זה לא צחוק. השם ישמור, איזה דברים דוראים. יום אחד אני קורא בעיתון, בבית ספר עממי, לא בית ספר תיכון, בבית ספר עממי, חברים בכיתה תלו ילד. תלו ילד, אתם זוכרים? תלו ילד, בית ספר בתל אביב, תלו ילד. ילדים בכיתה ח' תלו ילד, תלו אותו, עם חבל, תלו אותו. לא רצה ללכת לקנות להם מסטיק. בבית ספר תיכון, קראתי בעיתון, בית ספר תיכון בתל אביב, גמנסיה, עברה זקנה, ביקשה נדבות, רצו לקחת לה את הכסף, את הפרוטות. אותי לימדו לשים כסף בקופה. רצו לקחת לה את הכסף, היא לא נתנה. חנקו אותה למוות, היא נפטרה. לקחו את הכסף, קנו ארטיק. אני קראתי את העיתון. השם ישמור, בלי תורה, מה יש? שועלים קטנים, מחבלים קרמים. איזה ילדים אלה? בלי תורה. מי שלא פוחד באלוקים, לא נשאר כלום. אברהם אבינו אומר, אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני. יהרגו אחד את השני. השם ישמור. הדבר הכי מזעזע שראיתי, לא יכול להיות יותר גרוע מזה. אמרתי פעם בכל ישראל, האסון הגדול ביותר בעם היהודי זה, רבותיי היקרים, לא השואה באירופה, יש דבר יותר גרוע מזה. אני זוכר פעם באיזו הרצאה, שאלתי חיילים, קצינים, מהו לדעתכם האסון הגדול ביותר בעם היהודי במאה השנים האחרונות? כולם אמרו לי השואה באירופה. אמרתי לא נכון, יש דבר יותר גרוע מהשואה באירופה. הבורות, הבורות. יהודים לא יודעים מה זה יהודי. אני זוכר, הייתה לי פעם ישיבה בצפון, נסעתי ברכבת חיפה צפון. הייתי צריך לרדת לבנימינה. אז תלמיד אחד שלי, מאיר, היה ברכבת ב4 אחרי הצהריים, אומר לי, כבוד הרב, בוא נעשה תפילת מנחה ברכבת. שירו יהודים קצת מנחה וזה. אמרתי, יאללה, תעשה מנחה. תביא מניין. היו שם כמה יהודים חילונים. אמרתי, תצרף אותם, תביא אותם, שנעשה מניין ככה, תעשה מניין גדול. אז הוא הלך, אסף כמה חבר'ה, היו כמה חילונים. לא נעים להם לראות איך שיהודים מתפללים, זה כואב להם.
קמו והלכו לקרון אחר. יהודים, לא בגרמניה. אנטישמיות בגרמניה. יש אנטישמיות בארץ יותר מאשר אנטישמיות של גויים בגרמניה. אנטישמיות בארץ יש. אני קראתי, יש לי את העיתון במשרד. אחד מהנהלת רשות השידור, עורך דין פאפו, כתב במעריב לפני כמה שבועות, 90% משדרני הרדיו בארץ אוהדי אש"ף. היה בעיתונים, יש לי את העיתון כאן. איפה הגענו? השם ישמור. בקיצור, נוסעים ברכבת, אנחנו נוסעים ברכבת. מה קרה? תפילת מנחה. אני ראיתי שברכבת לידי ישב אחד עם זנב סוס, ככה מאחורה עם קוקו, עם זקן וזנב סוס. זנב מאחורה, זנב מלפנים, ככה יושב, ואיזה התרמיל הזה עם הברזלים ככה. משקפיים, חצי משקפיים, מסתכל עליי ככה מלמעלה למטה. בקיצור, אמרתי למאיר, התלמיד שלי, תביא אותו לתפילה גם כן, תביא אותו. הלך אצלו, אמריקאי, אומר לו, excuse me, can you come for מנחה? אתה יכול לבוא למנחה? אומר לו, מה? what? שמע מנחה, לא הבין מה זה מנחה. חשב מנוחה. בא לו טוב. אמר לו, services, מנחה, אמר לו בכל השפות. מנחה, מנחה, הכל מה שאתה רוצה, מנחה. אמר לו, what? זה מסכן, התבלבל נורא, הרגיש לו טוב, ואני הסתכלתי. בסוף מסכן זה עם הקוקו, אמר לו, לתלמיד שלי, excuse me, I'm not Jewish. תסלח לי, אני לא יהודי. אמרתי לו, עזוב, תן לי גמור עם היהודים, אחר כך נתחיל עם הגויים. מה אתה מביא לי קתולים פה? טוב, עשיתי תפילת מנחה והתפללתי שליח ציבור בקול גדול, ברכבת, אמן, יש, נר הבא. אני השתגעתי, שמתי לב, החילונים שלא רצו לראות תפילה, קמו הלכו. זה הגוי שהוא אמר שהוא גוי. ראיתי שהוא חושב. הסתכלתי, כל התפילה בלבל אותי. למה? הוא הסתכל עליי ואני עליו. שנינו התבלבלנו. אני רציתי להתפלל, אבל אני רואה שהוא מסתכל עליי, הסתכלנו ככה. לא התבלבל אותי. כף חטאתי, עביתי, פשעתי. בקיצור, אני אמרתי בלב שלי, זה לא גוי. למה אם היה גוי, היה קם הולך, כמו החילונים. אחרי התפילה באתי, ישבתי לידו. אמרתי לו באנגלית, excuse me, you really not Jewish? אתה באמת לא יהודי? הוא התחיל לבכות. אמר לי, אני יהודי. למה אמרת שאתה לא יהודי? אמר, אני לא הבנתי מה זה. אמרת, מנחה, מנחה, לא הבנתי מה זה. אמרתי, אני גוי, שתעזבו אותי. אבל אני באמת יהודי. אמרתי, תסלח לי, אתה יהודי? אומר לי, כן. מה עושה איתך יהודי? חשב, נראה לי איזה מגן דוד קטן היה לו מתחת לגופייה. תסתכל, אבל זה עושה אותך יהודי? אמר לי, כן. אבל תשתדל לא לאבד את זה, אם תאבד את זה לא תהיה יהודי יותר. ויש לנו מזל שלא שמים מגן דוד על כלבים, אחרת כולם יהיו יהודים גם כן. אם זה מה שעושה אותך יהודי, חתיכת ברזל הזה, שים בכספת, אל תאבד את זה, דחילק. אמר לי, לא, אתה יודע מה עושה אותי יהודי? יש לי לב יהודי. אז אמרתי לו, תקפת לב אחד יגמור איתך, מה יישאר? אמר לו, יש לי עוד רעיון. אמר לי, I feel I'm Jewish. I have a deep feeling I'm Jewish. אני מרגיש עמוק שאני יהודי. דבר חדש, פטנט חדש. אמרתי לו, אם אני מרגיש עמוק שאני רופא, תבוא אצלי לניתוח. תארו לכם, אני אלך לבית הלבן, אני אכנס, יתפוס אותי השוטר, מה אתה עושה פה? אני מרגיש עמוק שאני הנשיא רייגן. שלום. אני מרגיש עמוק שאני ראש הממשלה, תזוזו. מה קרה? אתה יהודי, למה אמא שלך יהודייה? אז מה? אני מכיר אלפי גרי צדק אמיתיים, אמא שלהם קתולית, הוא יהודי. אני אוכיח לכם שלהיוולד יהודי לא עושה אתכם יהודי. הוכחה. הלוואי שמישהו יצליח לסתור אותי. מי היה היהודי הראשון בעולם? אברהם אבינו. אברהם אבינו היה היהודי הראשון בעולם, רבותיי. למה אברהם אבינו היה היהודי הראשון בעולם? היה לו מגן דוד. חי בארץ, דיבר עברית, היה בצבא, רמטכ"ל. אברהם אבינו היה היהודי הראשון בעולם רק בגלל שהאמין באלוקים ושמר את המצוות שלו. אברהם אבינו, אתם יודעים, היה לו בן יצחק. אתם יודעים, היה לו יצחק. ליצחק היה תאומים בקרוב אצלכם. תאומים היה לו, שני בנים. ליצחק היה תאומים. איזה תאומים? יעקב ועשיו. אותו לידה, תאומים, אותו אימא. אבא של עשיו היה רב גדול. יצחק אבינו.
אמא של עשיו הייתה רבנית גדולה, רבקה אימנו. זה יהודי, זה גוי. יעקב יהודי, עשיו גוי. אין שום הסבר בעולם למה עשיו גוי ויעקב יהודי, רק זה. זה שמר מצוות, זה לא שמר מצוות. אני זוכר שדיברתי באיזה גדוד בדרום, בגדוד צבאי, ואמרתי לחיילים, למה אתם לא מבינים? מה שעושה מוסלמי, מוסלמי האסלאם. מה שעושה נוצרי, נוצרי הנצרות. למה אתם לא מבינים מה שעושה יהודי, יהודי? היהדות. זה הכל, שמירת תורה, מצוות. אז קם חייל אחד מקיבוץ שומר הזקן. למה הם הזדקנו מאז? הם שומר הצעיר כבר שלו 40 שנה, הם נהיו זקנים מאז, שומר הזקן. אז אותו בחורצ'יק מהקיבוץ קם, אז בא מפקד החטיבה, איזה אלוף משנה עם 3 ברזלים ככה, אומר, המפקד, הוא אמר לנו שאנחנו לא יהודים. אמרתי למח"ט, הוא מח"ט ואני עיפרון, תשמע אדוני המח"ט. אמרתי למח"ט, תביא חוט. אמרתי לו, תשמע חביבי, אתה יודע למה אמרתי שהם לא יהודים? אני אסביר לך ואתה תהיה שופט. הוא עמד ברצינות. עמד לשמוע באיזה אקדמיה היה. אוי, רבותיי היקרים, זה אמת, זה אמת. כשאני התגייסתי לצה"ל, שמעתי שהיום עושים בדיקות בלשכות גיוס. בזמני לא עשו בלשכות גיוס, הבדיקות היו בקלט. באיזה בסיס? באנו לבסיס, צילמו אותנו, שמו מספר, 448812, שמו מספר, צילמו אותי ככה, ואחר כך נתנו לאיזה רופא גוף של בן אדם, דף עם גוף של בן אדם, מהשכל עד הנעליים, עד הרגליים, גוף, בטן, לב. והוא הסתובב ובדק, קודם בדק את השכל אם אתה שומע, מבין מה שאתם מדברים איתך. אחרי זה בדק את הראש, את העיניים, הכניסו אותנו בחדר חשוך, בדקו את העיניים. אם הכל בסדר, הוא עושה וי, שכל בסדר. אוזניים בסדר, לב בסדר, בודק בסדר, רגליים לא עקום, לא נופל כל רגע, בסדר. אחד שהכל בסדר, מהראש עד הרגליים, מה כתב לו? פרופיל 100, 97, וי. באמת, אחרי שבועיים קיבלתי מבדקים לקורס טייס. בא אחד, עיניים מספר 10, ככה רואה לפעמים 2 במקום 1, ככה רואה. בלי עיניים לא רואה כלום. מה אתה רוצה? להתנדב קורס טייס. אמרתי, תייס בבית שלך, יצא בבית, לך מפה. אחד בא, אני רוצה להיות צנחן, תצנח מהמיטה בבית, זוז מפה. פרופיל 40, הגה, חיל קשישים. אבל לא קשיש, אבל חיל קשישים. אני רוצה לשאול אתכם, בא אחד, מסכן, הלב שלו לא עובד טוב, 2 בטריות בלב, צמוד לחברת חשמל, מסכן. לא עובד טוב בלב. נתנו לו פרופיל 3. הוא אומר, מה? פרופיל 3. שמו לו פרופיל 3, שלחו אותו. אני רוצה להיות... תלך מפה. אני רוצה לשאול אותך, מחים יקרים. אדם פרופיל 97. בריא אולם, בריא. נקרא חי או מת? תגידו לי את האמת. חי ועוד איך. אדם פרופיל 3. בלי עיניים, בלי ידיים, בלי רגליים, בלי אוזניים, הלב עם 2 בטריות. בקושי חי. הוא חי או מת? חי, אם מישהו ירצח אותו, ישב בכלא בעשר עולם. אדם פרופיל 100 נקרא חי. אדם פרופיל 3 נקרא חי. היית רוצה להיות פרופיל 3? חס ושלום. היית רוצה אישה פרופיל 3? חס ושלום, יותר טוב בלעדה. היית רוצה ילד פרופיל 3? חס ושלום. אבל הוא נקרא חי, יותר טוב שימות. עזוב אותי מילד כזה. בלי עיניים, בלי ידיים, בלי רגליים, בלי אוזניים, בר מנן. אותו דבר אמרתי לקצינים, רבותיי, אתם צודקים, כולנו יהודים, אתם צודקים. יש יהודים שומרים 100% את המצוות, יהודים פרופיל 100. יש יהודים שומרים 50% את המצוות, מה שנוח להם שומרים, מה שלא נוח לא שומרים. בעולם הבא ישימו אותם בהגה, לשמור על אבטיחים שם. יש יהודים, פרופיל 3, ברית מילה, אין לו ברירה. אם היה לו ברירה, היה עושה הפגנה. אין לו ברירה. כיפור אולי הוא צם. יהודי, פרופיל 3. כמו שאת לא היית רוצה בעל פרופיל 3, כמו שלא היית רוצה פרופיל 3 להיות, כמו שהיית לא רוצה בן פרופיל 3. הקדוש ברוך הוא לא רוצה בנים יהודים פרופיל 3. נכון, כולנו יהודים, אבל יהודי חולה פרופיל 3 עדיף שימות. הוא מפריע לחברה, הוא רק עושה צרות והוא סובל, מסכן. הוא חי, אבל הוא אומלל. אותו דבר, יהודי ששומר 3% מהמצוות, הוא יהודי, פרופיל 3, השם ישמור, הוא יותר קרוב לגוי מאשר ליהודי.
אחד הדברים שמצערים אותי כל כך, היום, רבותיי היקרים, אם אתם תחזרו בתשובה זה לא מספיק. לא מספיק. אונייה שטבעה, ואחד יציל את עצמו ויברח, זה עוול. אתה צריך לעזור להציל אחרים. העם היהודי טובע. לא הייתה תקופה